100 איש זה טוב, שלום לכולם, אנחנו הולכים להתחיל עכשיו. לי קוראים אביב, אני חקלאי עירוני, גנן, חוקר את עולם הטבע, האקולוגיה, החיות והצמחים, ואני מזמין אתכם עכשיו לצלול יחד איתי, כדי להבין כמה דברים על האדמה, על הצמחים, על המיכלים, על איך לגדל על הגג, על המרפסות, על האדמה סביב הבתים שלנו, בכל מקום אפשר, אפשר לגדל בכל מקום באמת, ואפשר לגדל לא מעט, אפשר לגדל דברים מדהימים בבית, דברים ממש כמו שאתם קונים בסופר, ועוד הרבה יותר טעים והרבה יותר איכותי. אנחנו הולכים היום לדבר על שלושה נושאים, שאני ממש הולך ללמד בהתחלה, זה בטח ייקח לנו בין חצי שעה ל-40 דקות, ואז אנחנו ניכנס לסשן של שאלות ותשובות, עשינו את זה גם לפני חודש, מי שהיה, מוזמנים לכתוב בינתיים אם הייתם, מי היה בהרצאה הראשונה ומי עכשיו פעם ראשונה. הנושא הראשון שאנחנו נדבר עליו הוא על אדמה, מכל מיני סוגים, כן, זה מה שאני אעשה, איך לדבר על אדמה, על סוגי קרקע, על סוגי מצעי גידול, ואיך להתעסק באדמה, ואיך לגרום ליותר אדמה להיווצר, איך אנחנו יכולים שיהיה לנו מכל שנה יותר ויותר אדמה, כי אדמה מגדלת לנו את הצמחים. הנושא אחרי זה, אנחנו הולכים לדבר על הדליות, זה מאוד רלוונטי לקיץ, ועל הגווניות, הולכים היום לצלול לעומק, לאיך לגדל הגווניות, על איזה זנים של הגווניות יש, איך לטפל בהם, איך לגזום, האם לגזום, כמה לגזום, איך לגרום לזה שיהיו לי יותר הגווניות, על השיח, הנה תראו איזה שיח הגווניות, יפה, איזה גובה, כבר עובר את הגובה שלי פה, אוקיי? אנחנו הולכים לדבר, מהנושא האחרון יהיה לדבר על עלים ירוקים של קיץ, על מאיפה אנחנו מביאים, הרי בחורף יש לנו מלא עלים שמביאים המון סיבים תזונתיים לגוף שלנו, חסות וקולורבי, ברוקולי, תרד, כוסברה, פטרוזיליה, ובקיץ יש לנו קצת פחות. היום אני אראה כמה זנים של צמחים ירוקים שנוכל להכיר אותם. אלה יהיו הנושאים, סך הכל. אז בואו נתחיל, קודם כל, נדבר על אדמה, אוקיי? אני רוצה להביא רגע איזה בסיס תפיסתי, אוקיי? לרגע לספר קצת כמו את הסיפור המרגש של האדמה. אגב, אני אשלח לכם קישור לסרט מדהים שמדבר על זה. אדמה היא הרקמה, אוקיי? החיה של החיים. אני יודע שהיום חושבים שהאדמה זה רק, אני יודע, חול או חמרה או כזה, אבל זה לא אדמה. אדמה היא לצורך העניין, אם אני עומד פה ונסתכל פה למטה, ויש לי פה את האדמה הזאת, בסדר התאורה עליי? יש לי את האדמה הזאת, אז בעצם האדמה היא כל המיליוני, מיליארדי סוגי יחסים וחיים שקוראים פה. כי פה, מתחת לצמחים האלה, יש מיליוני סוגי פטריות, חיידקים, חרקים, זחלים, חיפושיות לעומק, זה מגיע לעומק של כמה מטרים של חיים, וזה רקמה חיה. עכשיו, הרקמה חיה הזאת עוטפת את כל כדור הארץ, ובזכותה אנחנו חיים. שם נוצר כל החילוף חומרים, גם מים, שם נוצרים החומרי הזנה של הצמחים שלנו, ובגלל זה אני מביא אולי איזה עיקרון שאומר, אנחנו מגדלים אדמה ולא צמחים. אוקיי? כי האדמה מגדלת עבורנו את הצמחים. אבל מה שמאוד חשוב להבין זה שאנחנו, התפקיד שלנו הוא לשמור על האדמה ולעזור לה להתפתח. עכשיו, בשביל זה אנחנו נדבר על זה בשתי זוויות. זווית אחת היא גידול במיכלים, שזה עולם אחד. יש כל מיני סוגי מיכלים שאנחנו יכולים לעבוד איתם, והם דורשים ממש תחזוקה די אינטנסיבית, לעומת אדמה קרקע, כדי שהאדמה הזאת תהיה טובה לצמחים. ובגלל זה, מה אמרתי? אנחנו מגדלים אדמה ולא צמחים. ואז אנחנו נדבר על איך אנחנו מגדלים אדמה בקרקע. אז, קודם כל, אני רוצה להראות רגע סוגי מיכלים שאפשר לעבוד איתם. כנראה שאם אתם מגדלים על הגג, לא יודע מי פה, אתם יכולים לכתוב פה, מי פה יש לו גג, למי יש מרפסת, מי מתכנן לגדל על הגג או על המרפסת, ומי מתכנן על הקרקע. אוקיי? ואנחנו, בא לנו להבין גם אולי קצת האחוזים, את היחסים פה בתוך הקהל, בתוך הקהילה שלנו.
וגם לדעת לענות על הצורך, על השאלות בהתאם. אני אגיד שמיכלים יכולים להיות מלא מלא דברים. הם יכולים להיות עציצים כאלה, כמו שקונים במשתלה. הם יכולים להיות דלי לבן, כזה, מכל מיני גדלים. הם יכולים להיות דברים מעוצבים, פנסי שמנסי, כאלה, שקונים במשתלות. אוקיי? והם בעצם הבסיס ליכולת שלנו לגדל, כי האדמה היא, אם אנחנו מגדלים בקרקע הפתוחה, אז זה מאוד, כאילו פשוט אין סוף, ואתה פשוט מגדל בתוך האדמה. ברגע שאני מייצר לעצמי את האדמה במרפסת, בגינה, בגג, אז אני צריך מיכלים. עכשיו, אני רוצה להראות פה, קודם כל מיכל, זה באמת מיכל מוכן, אבל אני רוצה להראות רגע, בקטע ממש של תשתית, איך אנחנו יכולים לקחת דלי קיים, ולהפוך אותו למיכל, ממש, מה נקרא, מיכל מקצועי, ששומר על הגג שלנו גם נקי ומסודר, איך אנחנו לוקחים אותו והופכים אותו למיכל לגידול. אז זה דלי, לדעתי, יש פה... 5 ליטר, אתה אומר? משהו כזה, אולי 4-5 ליטר, שזה לא רע בכלל. יש לי פה מקדחה עם ראש מיוחד, שהראש הזה מאפשר לי לקבוע את גודל הקידוח. זה מאוד נוח, אפשר לקדוח הרבה מאוד סוגי חומרים, עץ, פלסטיק, מתכת, ממליץ לכם. ואנחנו נעשה חור פה בצד. למה בצד? אתם עוד רגע תבינו. אני בא. עכשיו, אם אני רק רוצה לעשות חור ושהמים יצאו החוצה, זהו, זה מספיק. המיכל שלי מוכן, אני יכול לעשות 2-3 חורים כאלה. אם אני רוצה רגע לעשות פה פטנט מגניב שאני מלמד אתכם, מה נקרא לייפהק, כזה איך לשדרג את החיים שלנו ולעשות אותו מגניבים, אז אני רוצה להגדיל יותר. אוקיי? עכשיו עשיתי בו... מדויק. כן, חור מאוד יפה, נכון? זה מה שמגניב בדבר הזה, הוא ממש עושה לי גדלים יפים. ואני מראה לכם עכשיו פטנט פה. זה מוצר שאפשר לקנות בכל חנות גינון, הגרעין, או כל חנות גינון או השקיה אחרת. הדבר הזה קוראים לו, זה חברה שקוראים לה טכנורם, אוקיי? שבעצם מה זה? זה התשתית שממנה אני יכול ליצור ניקוז מבוקר למיכל שלי. מה זה אומר? אני מכניס את זה דרך החור, אוקיי? ואז יש לי פה כזה של הברגה. משחיל את זה. אתה לא שם קודם כל משהו שהוא נגד מים? שהוא... בדרך כלל מה שאני אעשה, אני אשים פה גם סיליקון, אוקיי? למרות שזה לא חובה, אבל זה מאוד יכול לעזור, תלוי כמה חזק נסגור, ותלוי בסוג המיכל. בגדול זה יהיה השלב פה, אני באמת אשפריץ קצת סיליקון, ואתן לזה להתייבש. אבל הנה, תראו שאם אני עושה את זה חזק, הדבר הזה נאטם יפה. עכשיו, הרגע, דגש קטן, וזה יכול, מה נקרא, גם במיכלים מסוימים לפתור אותנו מהסיליקון. עשיתי פה זה טעות, תראו. יש פה גומיה. את הגומיה הזאת, אני דווקא רוצה אותה מבפנים. היא מונעת מהמים לעבור. טפלתי את זה? נפל. רגע, שנייה. רואה את זה? משפחה, קהילה, רגעים של אמת אנושית. עכשיו תראו, אני מבריג את הדבר הזה, ואז מגיע רגע ממש נחמד. אני הולך לקחת רכיב, הנה, אוקיי, בעצם מה נוצר לי? יש לי מיכל אטום, ויש לי עכשיו, אם אני אמלא אותו במים, המים ייצאו לי מפה, נכון? עכשיו, זה כבר נחמד, הנה, זה כבר סגרנו פינה, המיכל הזה גם יכול לעמוד בפני עצמו. ואז אני לוקח את הרכיב הזה. מה זה בעצם? זה מחבר, שמצד אחד הוא עם הברגה, מצד שני יש לי פה את האפשרות לחבר צינור. וזה גודל צינור. צינור בגודל 16. עכשיו זה לבחירתנו, אנחנו יכולים להחליט איזה גודל, 16 לגמרי מספיק למערכת קטנה על גג או מרפסת. אם אנחנו רוצים לעשות מערכת הרבה יותר גדולה, אפשר להגדיל את זה. ועכשיו תראו מה עשיתי בעצם. אני יצרתי לעצמי יציאה מהמיכל הזה לצינור. אני שנייה רגע מביא חתיכת צינור כדי להמשיך להגדיל.
עכשיו, צינור 16 הוא הצינור הבסיסי, זה הגודל הבסיסי בגידול בגינה. שאיתו אנחנו נלמד גם בהרצאות הבאות שלנו, אנחנו נלמד על מערכות השקיה, איך בונים, איך מתקינים מחשב השקיה, איזה מחשבי השקיה יש, איך משחקים עם צנרת של טפטפות. זה צינור 16 לבן, הוא קצת יקר יותר, שמים אותו בדרך כלל כי לא רוצים שהצינור יבלוט בצבע שלו. אנחנו מכניסים אותו לתוך המחבר, כמו שאמרתי, ומסובבים ונועלים את זה. עכשיו, מה בעצם יצרתי פה? יצרתי מצב שכל השקיה שנכנסת לי לתוך הדלי הזה, היא עוברת לי דרך הצינור והולכת לשם. עכשיו, מה שאני יכול לעשות זה לקחת 30 מיכלים כאלה, או 5 או 10, לשים את כולם מחוברים על אותו צינור, שלכל אחד מהם יש יציאה כזאת, טק, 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 מתחברים, ואז אני יכול לנקז את המים האלה לאן שאני רוצה, את המים שיוצאים לי מהציץ. מה היתרון של זה? קודם כל, זה לא מלכלך לי את המרפסת או את הגג, והרבה פעמים אומרים שגינת גג או גינת מרפסת זה מלכלך, זה מביא בלגן, זה מביא לכלוך, ג'וקים, יתושים, אז הנה אנחנו יכולים לשלוט ולהזרים את זה ישר לתוך המרזב, פטנט מדהים, מבחינתי זה אולי המפתח לזה שאיר יער יהפוך להיות דבר לגיטימי לכל התרבות, זה שיהיה לנו את הפתרון לאיך זה עובד בתוך בית נקי, מסודר, לא מלוכלך. מה עוד היתרון בזה? שהמים שעוברים דרך הצמחים הם בעצם מים עשירים מאוד, מלאים בחומרי הזנה, ואנחנו יכולים להשתמש במים האלה כדי להשקות שוב את הצמחים וכדי להשקות צמחים אחרים. אוקיי? כי בעצם כל דבר שאנחנו נזרים כהשקיה דרך הקומפוסט שלנו, שאנחנו עוד רגע נדבר עליו, זה נהיה ממש איכותי. עד כאן, אתם איתי, עקבנו, יש? מה עם ה... זה עכשיו. אוקיי. אוקיי? עכשיו, בעצם מה שיש לנו בתוך הדלי, זה דלי ריק, עם חור ניקוז, שמח לדעת שאנשים עקבו והם בסדר, ואם לא הבנתם דברים מסוימים, אז תשאירו שאלות, אוקיי? עכשיו, הדבר הבא שאנחנו נעשה, זה... אנחנו ניקח... זה לא כל כך משנה, הנה, זה נגיד כפפה ישנה, אוקיי? ואנחנו נניח אותה פה, בכניסה בפנים, למה? כדי למנוע שלא יברח לנו אדמה דרך החור הזה, אוקיי? כי אם תברח לנו האדמה דרך החור, אז הלכה לנו האדמה ולא נוכל לגדל צמחים. אז אני שם את זה בפנים. ואז יש לנו שתי אפשרויות. יש לנו שתי חומרים בשלב הזה שהם הבסיס להציץ. דבר ראשון, יש לנו דבר שנקרא טוף. מכירים טוף? טוף הוא מחצב געשי, ממש נחמד. האמת היא שיש לנו עוד אחד, אפילו שלישי שאני אראה עם מה אפשר לעבוד. טוף זה אבן געשית, שהיתרון בה, המעולה שתראה אותה מקרוב, שהיתרון בה הוא שיש בה מלא נקבוביות. ומה היתרון בנקבוביות האלה? שהנקבוביות האלה הן בעצם מייצרות שטח פנים. אוקיי? שטח פנים זה הסבר שלם, זה שיעור שלם של שעה, אפשר לדבר על זה לנצח, אבל בגדול, ככל שיש לנו יותר שטח פנים בתוך האדמה, זה נותן מקום ליותר מיקרואורגניזמים, שזה החיידקים הקטנים שהם מייצרים לנו את האוכל לצמחים. ככל שיש לנו יותר מיקרואורגניזמים טובים באדמה, אז הצמחים שלנו יותר שמחים. אז הטוף הוא בסיס שאנחנו שמים למטה, ועוד יתרון בטוף זה שהוא מייצר לנו שכבת ניקוז. אז אני יכול לקחת את הטוף, לשפוך אותו פנימה, ואז יצרתי שכבה שגם מחזיקה לי את הכפפה במקום, כמו שאמרנו. ועל זה יש לנו עוד חומר שאנחנו רוצים לעבוד איתו. נכון, הרבה פעמים באדמות שיצא לכם וחשבתם שזה קלקר? כן? לפעמים זה קלקר. לא. לא? זה אף פעם לא קלקר. אה, וואו. טעות מצחיקה, זה אף פעם לא קלקר. מישהו פה חשב שזה קלקר, אתם מוזמנים להגיב, וזה יהיה נחמד, סביר להניח שרובן, גם אני חשבתי עד איזשהו שלב. מה זה בעצם? זה עוד מחצב געשי, זה איזשהו משהו שנשאר כשהאר געש מתפרץ, אז זה נהיה ממש אוורירי. הדבר הזה הוא קל יותר מקלקר, אוקיי? והחומר הזה יש לו מלא שטח פנים גם כן, והוא מקליל לנו את התערובת שתילה. למה זה חשוב? כשאנחנו מגדלים על גגות או מרפסות, הרבה פעמים זה יכול להגיע למשקלים ממש די רציניים. אם גדל על מרפסת, יש גבול לכמה משקל אני יכול לשים על מרפסת או על גג. אני יכול להשפיע על המבנה. אם אני מכניס הרבה מהחומר הזה, שנקרא פרלייט, אוקיי? הפרלייט הזה מקליל לי את כל הסיטואציה, ונותן אוויר ושטח פנים, והצמחים מתים על זה. הם מאוד מאוד אוהבים לגדל בתוך. חלק אומרים שהם כן... רוב מקומות שמשווים באמת בקלקר. אז זה מוזר, זה לא מקצועי,
וזה לא מה שאמורים להשתמש בו. בגדול, זה אמור להיות החומר שמשתמשים בו, זה הסיפור. עכשיו, בעצם אנחנו יכולים ליצור, קודם כל, למטה, בתחתית של המיכל, ממש שכבה של... פרלייט. של פרלייט, אוקיי? תסתכלו על זה, יכול לצלם. יש לנו ממש שכבה של פרלייט בתוך המיכל, מדליק, ועל זה מתחיל משחק ממש מעניין. שאני אגיד שיש פה אולי אין סוף אפשרויות. למה? כי צמחים יכולים לגדול במלא תנאים. צמחים כמו בטבע, כמו שאתם מכירים, גדלים בביצות, במים, יש צמחי מים, יש צמחי אדמה בחמרה, בלס, בכזה, יש צמחים שגדלים באוויר, או צמחים סחלבים שנתפסים על עץ, הם לא אוכלים מהעץ, הם פשוט שותים לחוט מהאוויר, אבל הם מחזיקים את העץ. יש צמחים שצפים במים, ויש צמחים שגדלים ממש בתוך רקבובית. מה זה רקבובית? זה קומפוסט, הומוס. זה ממש החומר הזה, תסתכלו, זה קבול. מה זה קבול? קבול זה חומר שנוצר בתוך ביצות, בתוך גופי מערכות אקולוגיות של מים. זה עשוי מכל מיני עצות והמשקעים שלהם, וזה חומר מאוד מאוד סופח של מים, ומלא בחומרים טובים, והוא עמיד לזמן ארוך, הרי הוא החזיק בתוך הביצה. יש עוד חומר מקביל לקבול, שמשתמשים בו כחלק מתערובת, וזה קוקוס. זה קוקוס קוקוס מעץ? זה ממש, אם ראיתם פעם אגוז קוקוס על העץ, הוא מגיע עם קליפה חומה, עם הרבה הרבה סיבים, אבק כזאת. ולפני שמפצחים את הקוקוס, אנחנו בדרך כלל כשמקבלים קוקוס, לא יודע, במסעדה או בחנות או כזה, אנחנו מקבלים אותו אחרי שהורידו ממנו את זה כבר. והסיבים האלה, הם נועדו להיות עמידים לטווח מאוד ארוך. למה? כי קוקוסים, איך הם מפיצים את עצמם? זה נופל מהעץ קוקוס, נכנס לים או לנחל או משהו, וזורם מלא זמן צף במים, וזה צריך לצוף המון זמן ולא להירכב. ובגלל, וזה היתרון של החומר הזה, הוא נשאר הרבה זמן יציב בתוך האדמה, והוא יודע גם, יש לו שטח פנים, והוא יודע לספוח אליו חומרים, נוטריאנטים וחיים. הוא נגיד, קוקוס הוא מהארץ? לא. קוקוס זה חומר מיובא. קבול הוא חומר חצוב מהאדמה. אנחנו לא כל כך מתלהבים מזה ברמה האקולוגית, זה מקומי, זה עדיף, כי אז לא משנעים את זה מארץ אחרת. אבל אני אגיד שהאידיאל מבחינתנו, אקולוגית, זה אם אנחנו מצליחים לייצר בעצמנו את הקרקע בתוך האזור המקומי שאנחנו חיים. ולזה יש כל מיני אפשרויות. עוד אפשרות, ואני עוד רגע הולך להביא מהפינת מדורות שלי, ואני מגדל הרבה על זה, זה פחם. נגיד, אני עשיתי מדורה בחצר שלי, ואז היא נרטבה אפילו בגשם, זה עוד יותר טוב. הפחם הוא... חכה שנייה, אני מביא רגע וחוזר. כן, שנייה. נתאם נסתכל על הדברים, על הקבול, על הקוקוס. חגי, סקסל אומרת שאפשר לעשות קבול במקום קוקוס בענף של הדקל. מיכל אומרת שאפשר לעשות קבול מענפים של קוקוס, ענפים של עץ. זה נכון, לא רק מענפים של עץ, אפשר לעשות קבול, והיום יש פטנט שבדיוק גילינו עליו, אנחנו בקשר עם חברה שמתחילה לעשות את זה עכשיו, מסיבים של עמודי תפרחת של בננה. כשקוטפים את האשכול בננות ולוקחים אותו לבית אריזה, מורידים את הבננות, ואז אין להם מה לעשות עם העמודים. אם נותנים להם לעבור תהליך פירוק מסוים וגורסים אותם, זה יוצר סיבים דומים. וזה מדהים. אז בעצם זה יכול להיות כל דבר טבעי שהוא סיבי? כן. או מעץ עם גזע סיבי או קליפת בגלל עץ? בגלל זה אמרתי שיש המון המון אפשרויות לאיך לייצר אדמה. לצורך העניין, אפשר לגדל רק בתוך פרלייט. איזה צמחים גדלים רק בפרלייט? כל הצמחים יכולים לגדול בפרלייט, כולם. אוקיי? מה שהם צריכים בנוסף לפרלייט, זה איזשהו חומר הזנה. עכשיו, אם אנחנו עושים, נגיד יש גידולים הידרופונים, גידולים הידרופונים זה גידול רק על מים, ובדרך כלל ישימו משהו כמו פרלייט, או סוג של טוף, איזשהו חומר דווקא מחצב מינרלי ולא צמחי, והמחצב המינרלי הזה, אנחנו יכולים להזרים דרכו חומרי הזנה עוד ועוד ועוד. אם אנחנו רוצים ליצור מצע יציב שלא דורש כל הזמן שנכניס אליו עוד ועוד דשן נוזלי,
אז השיטה שלנו היא לעבוד עם חומרים שיודעים לייצר רקמה חיה בתוכם. לדוגמה, פחם שנוצר במדורה, הוא, נכון, קודם אמרנו על הטוף שיש לו מלא שטח פנים או על הפרלייט, לפחם יש עוד יותר. אם תסתכלו פעם קרוב על פחם, קשה לראות את זה, זה בעצם קריסטל, זה כמו גביש, ויש לו אין סוף שכבות, והוא צורה מאוד מאוד יציבה של פחמן שאפשר לגדל בתוכה. תוכנים את זה קצת, מערבבים את זה, תסתכלו פה, כל העגבניות פה, כל הקיר הזה, הוא לא, אתם רואים, זה העגבניות שכבר עברו את הגובה שלי, זה מלפני חודש וחצי שתלתי אותם פה, בהרצאה הקודמת אתם ראיתם אותם בגובה כזה, אוקיי? כל העגבניות האלה גדלות במשהו כמו 70% משהו שהוצאתי מתוך הבור מדורות שלי, שזה חול מעורבב עם פחם, ואני הוספתי לזה קומפוסט. קומפוסט זה עוד עולם ומלואו, שצריך לעשות עליו שיחה, אפשר לקנות קומפוסט, אפשר לייצר קומפוסט בעצמנו מאוד מאוד בקלות, גם על גג אפשר לעשות את זה, הרבה יותר קל על האדמה, ובגדול, קומפוסט זה התהליך הפירוק הטבעי, ש... אני אצל עכשיו אם יש לי פה קומפוסט להראות. רגע, יש שאלה עברה, מה עשית עם הכפפה שמה? הכפפה? היא הייתה סתם דוגמה לאיזשהו בד, סמרטוט. או רשת, או סמרטוט, או אפילו חתיכת פלסטיק עם חורים, רשת של חלון, שאני שם שם, למה? כדי שאני הרי הולך להשקוט את זה, ואולי ירד על זה גשם. אני לא רוצה שיברח לי דרך החור של הניקוז של העציץ, שיברח לי כל האדמה. באיזשהו שלב, הצמח יעשה את השורשים, יחזיק אותם, ועל זה דיברתי על בונים אדמה. דוגמה, סתכלו על זה. זה הוצאתי עכשיו ננה ישנה מתוך הציץ. תראו איך האדמה פה מחזיקה את עצמה. איזה דבר מטורף. למה? כי לצמחים יש השפעה כימית על הקרקע, שהם יודעים להחזיק אדמה. יש צמחים שהם עוד יותר מומחים מצמחים אחרים. ננה היא ממש מומחית בזה. תראו כמה יציב הדבר הזה, זה פשוט גוש של אדמה חזקה שמוחזקת רק בעזרת שורשים. זה אנחנו. עכשיו, מה שאנחנו יכולים לעשות בשלב הזה, זה כמו שאמרתי, יש מלא מתכונים שונים, יש גם במשתלות מלא אפשרויות שונות. יש מצעים שמבוססים על קוקוס, כאלה שמבוססים על כבול, כאלה שמבוססים יותר על הכיוון של הפרלייט. אפשר לשחק עם זה מכל מיני כיוונים, אפשר אפילו לגדל ישר בקומפוסט, רק בקומפוסט. יצא לי לגדל הרבה בקומפוסט, צריך קומפוסט איכותי מאוד, שעם אחוזים גבוהים של חומרים צמחיים, ואפשר לעשות את זה. צריך לשטוף אותו כדי שהוא יהיה טיפה פחות מרוכז. פחות חומצי? אה? פחות חומצי? כן, פחות חומצי, פחות מלחים, לתת לו קצת שטיפה, אבל יצא לי לגדל די הרבה, רק בקומפוסט, זה עובד מדהים. עכשיו, מה שאנחנו נעשה בשלב הזה, כדי כמו להכין את המאכל שלנו, אני במקרה הזה אפילו אעשה תערובת בין כמה דברים. נעשה פה איזה ניסוי, יש פה את הפחם מהמדורה, יש פה את הקוקוס, שיש בתוכו גם כבר קצת קומפוסט, יש לנו פרלייט, אני אשים, מערבב אותם ביחד, טוב טוב, אז היתרון הוא, זוכרים כמה פרלייט שמתי? די הרבה. היתרון של פרלייט על טוף הוא שהרבה יותר, הוא הרבה יותר קל. טוף זה עדיין אבן די דחוסה וכבדה. עכשיו, יש לנו פה אורחים שעוברים לנו באולפן, שכנים טובים, מוזמנים לעבור, מבשלים, מבשלים, מצאי גידול, עניינים. עכשיו, בגדול, יש לנו פה עציץ מוכן לגידול של גינה קטנה. אפשר גדל פה שיח עגבניות, מכזה גודל של מיכל, יכול להגיע לנו, אני עוד רגע אראה לכם פה, אולי אפילו אפשר לבוא איתי כבר, אה? אחר כך? כן. אפשר לגדל מפה שיח עגבניות שיכול להגיע גם לגובה של 3 מטר, ויותר. אוקיי? זה הכל תלוי באיך אנחנו נטפח את השיח הזה ונגזום אותו, אבל בגדול זה, תראו את הדבר הזה, איזה פטנט יצרנו פה, איזה ערכה מדליקה, אוקיי? ממש על הכיפה. עכשיו, בעצם זה עקרונות של האדמה, אבל בעיקרון אתה יכול גם לקנות תערובת שתילה במשתלה. לגמרי, אגב, לדוגמה, מה שהיה פה, זה תערובת שתילה שקניתי פה בסק, מבוססת על קוקוס בעיקר, אוקיי? אפשר לקנות מלא סוגים של תערובת, תעשו ניסויים עם זה, אני מעדיף תערובת שמבוססת על חומרים אורגניים, ולא על דשנים כימיים. יש הרבה תערובות שמסתובבות שיש בתוכם דשן כימי בשחרור איתי קוראים לזה.
הדבר הזה מעכב את היכולת של השיטה שאנחנו עובדים בה, שהיא לתת של הביולוגיה של הקרקע להתפתח ולהפוך לרקמה כמה שיותר חיה. אוקיי? אוקיי, אז בעצם אנחנו מגדלים אדמה, ולא מגדלים צמחים. יפה. ועכשיו אנחנו נביא את הצמחים שאורחים בסיטואציה הזאת. אולי דבר קצת על העלים ועל... זה אני אעשה רגע אחרי שאני אשתור אותו. עכשיו, יש לי פה כמה סטארטרים. במקרה הזה אנחנו נגדל פה מלפפון מסוג פקוס, שפקוס זה נקרא המלפפון הערבי. זה המלפפון הבלדי המקורי של ישראל, של השטח הזה, של כנען, של פלסטין, של הפלאחים פה. זה מצחיק שאני קורא לזה פקוס, כי יש בארץ מאות, אם לא אלפי זנים של פקוס, שאנחנו לא מכירים אותם בכלל, כי זה שייך לכל כפר, יש את הסוג פקוס של הכפר הזה, שמתאים לאקלים המקומי הזה, לכל יהודה ושומרון, כל כפר שתלכו, אתם תראו שדות של פקוס, זה מה שקונים, אפשר לקנות את זה בשווקים, בשוק הקרמל, בשוק בירושלים, בשוק הבדואי בבאר שבע, אין את זה בחנויות שלנו. היתרון של הפקוס זה שזה זן של מלפפון שהוא פחות רגיש למזיקים, כי הוא גדל פה והוא התפתח פה. אז זה שיח שיגדל הרבה זמן. ואני יכול במקרה הזה, נגיד, לשים פה באמצע שיח של מלפפון. אמרתי שזה מייחל די קטן. אני יכול, אולי אני אקח פה איזה, כמו איזה טסט, ואני יכול לשים לידו טרד ניו זילנדי. שטרד ניו זילנדי הוא לפרק הבא שלנו על סוגי ירוקים של חורף, שאמרנו שנדבר עליהם. עכשיו, מתי העונה של הפקוס? עכשיו. עכשיו? זה לא נגמר בדיוק? הפקוס שייך לכל משפחת הצמחי קיץ, שמה אנחנו מגדלים בקיץ, ואנחנו עוד רגע בדיוק הולכים לדבר על עגבניות, אנחנו עומדים בקרוב לעבור לנושא הזה, שבעצם צמחי הקיץ, מה אנחנו הולכים בדרך כלל לקבל מהם? פירות בעיקר. בקיץ יש לנו דלוי, חצילים, עגבניות, קישואים, מלפפונים, פקוס, אבטיח, מלון, גמבה, פלפל, זה מלא מלא צמחי קיץ. אוקיי? כי בקיץ יש מלא אנרגיה, זה מלא פרי. בחורף הדגש הוא יותר על עלים, כמו חסה, כוסברה פטרוזיליה, פרחים כמו ברוקולי כרובית, שורשים כמו סלק, תפוחי אדמה, ו... גזעים מעובים, כמו קולורבי, דברים כאלה. עוד שגם בקיץ יש לנו את השורשים של הקיץ, בטטה, אוקיי, שהיא גדלה יותר בקיץ, בעלים של הקיץ. רגע, בטטה היא לא כמו תפוח אדמה, שזה גם חורף? רגע, בוא נדגים עכשיו איך משקים ואיך זה יוצא מהניקוז. עכשיו, מישהו שאל על גידול במיכלים, אם הפלסטיק לא עובר לאדמה ולצמחים. הרי יש כל עניין של פלסטיקים, מיקרו-פלסטיק. תראו, אולי, אני אגיד, לא הייתי מגדל בתוך חבית של חומרי ניקוי, או בג'ריקן אקונומיקה, מיד אחרי, הסתכלו רגע, איזה יופי, אנחנו אופה, עומד לצאת לנו מים מהניקוז. טיפה, הנה, התחיל לטפטף לנו, איזה מדליק. יכול להיות שהכפפה שלי קצת עצומה. נתשים עוד מים? הנה, התחיל לצאת לנו המים. מדהים. הנה, כל המים יוצאים. עכשיו, מה שאתם תראו, זה שהמים, בגלל שהאדמה פה עם צמחים, אם היינו עושים אותו דבר, זה כשעושים, יש ניסוי יפה כזה, אני אשלח לכם תמונה של זה, שלוקחים מיכל שהוא רק אדמה, ועושים לו מערכת ניקוז כזאת, או מיכל של אדמה עם צמחים בוגרים ועושים... רוחת הכל נהיה חום. לעומת מיכל, כמו שאמרתי, עם הננה, אחרי שזה יהיה בוגר, יכולתי אפילו להוציא את הכפפה הזאת או את הבד, וזה ימשיך לעבוד, כי הצמחים מחזיקים את האדמה. כי בעצם הצמחים זה כמו רשת, מחליף את הרשת. בדיוק, הצמחים עושים את זה, והם עושים את זה בצורה כימית מדהימה. זהו, זה מטפטף, אנחנו נשאיר את הניקוז פה, ואני רוצה, כן לדבר על משהו, נדבר על זה עכשיו במיקרו של זה בתוך הציץ, ואז אני אקח אתכם לגן ירק שלי ואראה לכם איך עושים את זה בגדול. איך? זה, אלה העלים והקליפות והענפים הקטנים של עץ הזית הענק
הזה פה, זה זית בן 70 שנה, שהוא גדל לי מעל הבית, והוא כל היום מייצר לי כסף. מה זאת אומרת? כל הזמן העץ הזה, כל יום, מייצר לי אדמה. אדמה, אני קונה אדמה, נכון? אדמה זה שווה מלא כסף. תראו כמה, אתם יודעים כמה שק תערובת עולה? 30, 40, 50 שקל שק אדמה. ומה שאתם רואים פה, העלים האלה, הם עוד שבועיים, הם כבר אדמה. איך? ואנחנו נבין את זה. הם נהיים חלק מהרקמה החיה. אדמה בריאה, טבעית של מערכת אקולוגית, היא מכוסה. היא חיה. אנחנו, זה ממורה, מורה ותיק שלי, למדתי ביטוי שנקרא ביגוד לאדמה. שזה גם ביגוד, ומלבישים את האדמה, תראו, אני שם פה חיפוי עם העלים האלה, וזה גם ביגוד, להיות טובים לאדמה. האדמה והצמחים אוהבים להיות מכוסים, אתם יכולים לראות פה את העגבניות, שגם, אתם רואים, יש פה שכבה של חיפוי סביב העגבניות, השכבה הזאת עושה מלא דברים, היא שומרת על הלחות, היא יוצרת שהשמש לא תשרוף את האדמה, היא עם הזמן הופכת לקומפוסט, היא נותנת מקום לכל מיני תולעים, חיפושיות, פטריות להתפתח שם, וזה ממש המצב הטבעי, אוקיי, של האדמה. עכשיו, זה מיכל הוא מרחב מוגבל ביכולת שלו ליצור מערכת אדמה שלמה וחיה שמחזיקה על הנצח. בגלל זה מיכל כזה, רוב הסיכויים שאני אצטרך אחרי שנה למיכל כזה, אני אצטרך לרענן אותו, להוציא את כל האדמה מפה עם הצמחים, להכניס עוד קצת דברים פנימה, לערבב קצת תערובת, לחדש אותו. האם העלים של הזית לא יכולים למשוך מזיקים? עולם המזיקים הוא שיחה שלמה. אני אגיד שהגישה שאני בדיוק עומד לדבר עליה עכשיו בבניית אדמה, מבוססת על זה שאנחנו יוצרים אקוסיסטם, אנחנו יוצרים מערכת אקולוגית שיש בה הכל. יש לי לצורך העניין על העגבניות האלה, כמעט על כל עגבניה יש לי פה איזשהו מזיק. אבל העגבניות שלי הן מאוד חזקות, הן נמצאות בתוך מערכת מאוד חיה, ואז יש מי שיוכל את המזיקים האלה. במצב של מערכת סטרילית, כמו שדה חקלאי סטרילי, אין מי שיתקוף את המזיקים. מזיק מגיע ובום, הוא תוקף הכל, כי זה שדה רק של עגבניות. אצלי יש לי פה עגבנייה, ומלפפון, וטרד, ורימון, ושיח אמריטה ופסיפלורה, והכל פה גדל ביחד. בתוך המרחב המגוון הזה, יש המון טורפים למזיקים, הצמחים הם חזקים, ואני אגיד שמהתבוננות ארוכת טווח על נושא המזיקים, אני קלטתי גם שמזיקים באים והולכים, אם הצמח חזק מספיק, אחרי שבוע הוא מתגבר על זה, וזה על הכיפק, וגם שהרבה פעמים המזיקים אפילו מחזקים את הצמח. אני אראה כאן כל מיני דוגמאות לזה, לצמחים שעברו את הדבר הזה. עכשיו אני רוצה שניקח את הדבר הזה, ואני אראה לכם איך את כל מה שדיברנו, אנחנו מיישמים באדמה, בתוך גינה על הקרקע. בא לי להיכנס פה, נראה עגבניות מרשימות כאלה. עוד לא בעצם. אולי נלך לפה פשוט. זה כנראה לי. כן, נראה לי יותר מוכר. אוקיי. פה אתם פוגשים אותי בתוך הג'ונגל הפרטי והאינטימי שלנו. תאר לעצמי שזה שוט נחמד. אתם יכולים לראות פה מצד אחד, זה עגבניה טעימה. פה עוד עגבניה יפה. הנה חגי אוכל. ותשימו לב למגוון שקורה פה. עכשיו, אני כל הזמן אוסף את העלים האלה, אוקיי? מהחצר שם, כי שם זה משטח עם מחצלת כזה, ואני במשך שנים כבר שופך פה בין הערוגות שלי ועל הערוגות שלי את העלים. עכשיו, כשאני מדבר איתכם שנים, אני מדבר איתכם על זה שאספתי גם מכל השכנים שלי, את כל העלים שלהם, את כל הגזם דשא של השכן שלי פה, את הכל, ובמשך, אני מדבר איתכם כבר שלוש... איך זה הגיוני שזה נשאר באותו גובה, למרות שאני כל הזמן, אני שפכתי פה בטח כבר איזה 10 קוב במהלך של 3 שנים,
זה בגלל שהצמחים אוכלים את זה. והאדמה אוכלת את זה. בעצם אני עכשיו יושב על מערכת עיכול. דוגמה, תסתכלו נכון פה, שפכתי את זה? אני מרים פה, מרים פה, מרים פה, מרים פה. הגענו לאדמה שחורה יותר, אוקיי? עכשיו אני אחפור פה קצת, מקף שתילה ההנדי שלי, ותראו איזה רקמה חיה. זה השורשים של כל הצמחים פה מסביב. אני אציא פה איזה חתיכה. אדמה, תסלחי לי. תראו מה קורה פה. זה גוש אדמה, תראו איזה יציבו. לזה קוראים אגרגציה. זה כששורשים מחזיקים אדמה, וזה מראה שהאדמה פה שמחה. אני יכול לחפור, אנחנו במחמורת, אני מגדל על קרקע חולית. מה זה אומר קרקע חולית? זה קרקע שאני משקה והמים בורחים דרך. מאוד, זה אחד האתגרים פה, זה כמעט כמו גידול הידרופוני, אתה צריך להשקות המון. באחד, המון וכמה פעמים ביום, ואחד הדרכים שלי לאזן את הדבר הזה, זה שאני בעצם בונה פה קרקע, הגעתי למצב שנוצר לי מין אדמת כבול כזאת, שהיא כמעט כמו האדמה, היא בערך כמו האדמה שקונים בתערובת של מיכלים לגידול בגינה. תביא את הקטן יותר. הנה, יכולים לראות את המרקם של הדבר הזה. עכשיו, במובן הזה, התרבות הגננית... וואו, יש לזה ריח טוב של אדמה. יש לזה ריח מדהים של אדמה, זה אפילו... אנחנו יכולים להיות בשיא הקיץ, ופה אגב, מה נחמד? אין פה השקיה ישירה. יש לי פה השקיה, יש לי פה השקיה. הצמחים מעבירים את הלחות, והאדמה פה פשוט שמורה. אני אחזיר את זה פה להיכנס. כן, לא, פשוט האור קצת מקשה לצילום. פה בסדר? כמו שאני עומד? חצי כוח. אוקיי. מה שאני בא, צעירות, זה דווקא בסדר, אתה שאמרת, אבל רק לא עם הרגל השנייה. בואו, בואו. מה שאני בא לספר פה הוא איזשהו סיפור שהוא סוג של חלופה לאיך שהתרבות הגננית היום נראית. למה? זהירות רק על איך זה נחמדים. הסיפור הוא שהיום גינות מפנות את כל, את כל הכיסוי של האדמה, מפנים את זה כל שבוע, כל, לא יודע, כל חודש שמגיעה הגנה, לא משהו, מגרפים, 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 אוספים, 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 זורקים מהגינה. אני הדבר הזה קולט שלא רק שזה שווה מה נקרא כסף, כי אני מייצר מזה אדמה, זה שייך לכאן. זה כמו לאכול את הלחם מחמצת, מסוג המחמצת שמתאים לתרבות שלי. כי הצמחים פה הם שייכים לתרבות. אני עוד רגע יגיע למה זה אומר להשביח את הזנים של הצמחים שלי פה, אבל בגדול, אם אני אגדל פה חמש דורות של שיחי עגבניות שאני הנבטתי מהזרעים שגדלו פה, אז הולך, יתפתח פה, אחרי כמה וכמה דורות, יתפתח פה זן עגבניה שהוא מותאם לקרקע הזאת, לתנאים פה, לא לתנאים של מחמורת. אני מדבר איתכם על התנאים של ה... 20 מטר רבוע האלה, זה יהיה הזן עגבניה הילידי של העץ זית הזה, שזה דבר שקצת קשה לתפוס, אבל לגג שלכם, למרפסת שלכם, לחצר שלכם, יכול להיות זן עגבניות שהוא של השם משפחה שלכם, והוא נועד לגדול אצלכם, ויהיה לו יכולת מדהימה. עוד רגע ניכנס לעגבניות, באמת אולי אפילו אפשר כבר עכשיו להתחיל. בואו נדבר על עגבניות. תגיד, יש לך עוד משהו להגיד על אדמה, או זו שאלה על אדמה? אדמה זה מדהים. בגדול אני אגיד שמה שקורה לי פה, זה שאני שופך עוד ועוד פנימה, ואני לא נדרש להוסיף הרבה חומרי הזנה לאדמה הזאת כל שנה. בשונה ממיכלים שכל הזמן צריך עוד ועוד, פה אולי חצי מהכמות כל שנה אני מכניס. ואז אני מגדל, אתם יכולים לראות פה, תראו את הגודל של השיח הזה. תראו איזה גובה. לכל השיח הזה, אני הבאתי אולי כזאת כמות של קומפוסט, כדי שהוא יגדל באדמה הזו. כי הוא גדל פה בתוך אדמה שהיא כבר פוריה, מבוססת ושמחה. זאת אומרת, גם ההבדל במונוקולטורה ל... אני מגדל פה שילובים, מגוון,
אוקיי? שהצמחים האלה עושים אחד לשני, ואני אגיד גם שכשאני מסיים עם העגבניה הזאת, הרי העגבניה הזאת אני אוכל רק את הפירות שלה, נכון? אבל היא בעצם מלא מלא משהו שנקרא באנגלית ביומאסה, אוקיי? בעברית, מסה צמחית. והדבר הזה, הגזע, העלים של העגבניה בסוף העונה, כשאני אסיים, הם זהב, הם נשארים פה. הבננה הזאת, שלפני חודש צילמנו, זוכרים שכתבתי? אז אני חתכתי את הגזע, את העלים, ופיזרתי פה. ואז הגינה, הבננה הזאת, לא סתם השארתי גזע בגובה הזה, הבננה הזאת, שלפני חודש, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היא הייתה ככה גודל, תראו מה קרה לתוך חודש. היא חיה פה בתוך רקמה חיה, ואני לא אספתי לבננה הזאת כלום חוץ מפיפי. ממליץ לכם. אגב, דשן טוב לגינה שלכם, מלא בחנקן, מלא בדברים טובים, זה הפיפי שלכם. אם יש לכם את האפשרות, וזו סיטואציה מתאימה בגינה שלכם, מאוד ממליץ על זה. לא כל הזמן באותו מקום, כל פעם לעץ אחר. לעץ או לירקות? גם וגם. באמת? כן, לעגבניות, אני ליד, אני לא על הצמח, ליד הצמח, נותן, זה משתלב בתוך ההשקיה, זה לא יכול להיות ההשקיה היחידה, צריך להשקות את זה עם מים במקביל, אבל זה פשוט, יש היום ממש, יש איזו חברת בירה מפורסמת, ראיתי סרטון שלהם, שהם עושים פסטיבל בירה, והם אוספים את כל הפיפי של כל הפסטיבל בירה, ומגדלים איתו את החיטה לבירה שוב. זה הדשן של הבירה שלהם. לא, יש פה משהו נורא מצחיק. כן? שואלים אם גם פיפי של חתולים. כן, זה סבבה. אבל כמו שאמרתי, אם כל הזמן פיפי באותו מקום, מה שזה יעשה, זה כמו לדשן יותר מדי באותו מקום. ועודף דשן יש לו השפעה שלילית, כמו עודף של כל דבר. בגלל זה יש איזה אתגר, כי הרבה פעמים חתולים שוב ושוב עושים פיפי באותו מקום, עושים קקי באותו מקום, וזה מטריף. יש לי פה פינה כזאת, אני נאבק איתם כל הזמן. זה פחות מוצלח. אבל אני אגיד עוד משהו, שכשעובדים במערכת מגוונת כמו זאת, אתם תראו, יש פה 9 זני עגבניות, קנה סוכר, בננה, 5 סוגי פלפלים, עץ קארי, גרניום לימוני, אורגנו, ליפה, דלעת. אוקיי. כל המגוון הזה, יחד עם העץ זית, יחד עם החיפוי, הם מאזנים דברים כאלה. זה לא... יש פחות צורך בחקלאות, יש המון, חקלאות המכנית הגדולה, יש המון צורך בדיוקים כימיים קטנים, כי הצמח תלוי רק במה שאני אביא לו. נגיד, חסה בתוך שדה שהוא כמו מדבר. יש שם רק חסות, לפני זה גילחו הכל, כיסחו הכל, כזה. זה, הוא לגמרי תלוי בי, זה צמח שהוא כמו ילד שלא יודע להסתדר בעולם, אוקיי? ילד שיודע להסתדר בעולם, מה קרה לו? הוא נפל כמה פעמים, הוא אכל שטויות, הוא התלכלך, הוא הסתבך, הוא נשרט, הוא השתפשפת, והוא יודע להסתדר בעולם, הילד הזה. אותו דבר צמחים. הצמחים אצלי הם לא, זה לא צמח שאני לא מרסס כלום, אני לא רב עם המזיקים, אני לא נכנס לרזולוציות האלה בכלל. כי אני אומר, החזק שורד, ואצלי, בגלל שגם התנאים טובים, לא יודע, הרוב שורד. אבל גם אם לא, אני נותן לזה להיות חלק ממה שלא עובד. אני רואה, זה זן עגבניות שפחות מצליח פה. לא נורא, נשחרר אותו. בוא נגדל יותר מהזן שכן מצליח. ואני עושה את זה, אני ממש מרבה, יש לי פה, נגיד, השיח עגבניות הזה, נכון, הוא מאוד מצליח. אוקיי, אני אוהב אותו, תראו איזה מצליח, וכמה פירות הוא נותן. אני בוזם לו ענף צד, אגב, לא חייבים, אבל זאת אפשרות. עושה לו ככה, הופ, תוקע את זה בתוך האדמה, וזה הופך להיות שיח גדול. לדוגמה, בואו איתי לפה. זה שיח עגבניה אחד, פה. אולי אם אני אהיה פה. יש? כן. זה שיח עגבניה גדול שהבאתי משתיל. תראו איזה גודל הוא כבר, הוא עובר פה מעל השביל. זו שיטה שלי לנצל את העובדה שחסר קצת שמש פה. ושטח, הוא עולה מעל השביל, אני חתכתי ממנו ענף מוקדם יותר, ותקעתי אותו פה, בהציץ ליד. תראו באיזה גובה הוא, זה באותה עונה. אוקיי? זה בטח איזה חודש אחרי שהוא גדל. יש סיכוי שזה אפילו יגיע לגודל שלו. זה בעצם אותו שיח, זה שיבוט. אוקיי? אני תוקע מלא כאלה, אני מסתובב, בואו סתכלו.
כן, אהבתי את זה. היה אחלה שיח. שם פה את האצבע, מכניס, תוקע את זה פנימה. עם בעצם עם איזה עין, שתיים, שלוש בפנים. כן, אני רגע אסביר את זה על עיניים באמת. אתה יודע מה, בא לי שנסתכל על שיח עגבניות מפותח ונבין את הנושא הזה של העיניים. אוקיי, אז בואו נסביר. האם זה שיח שאפשר לראות כמו שצריך? או שנברור לשיח אחר שם? לא, זה אחלה. אהלן, אני רוצה להגיד שאנחנו צריכים קצת להתאסף, יש גם הרבה שאלות שלא צריך לענות. אוקיי, מעולה. מה מעניין, אהבתם, אתם לומדים משהו מעניין, רלוונטי? תגיבו קצת, שנרגיש אתכם. אתם נהנים? כן, את עגבניות. יש פידבקים? מעניין ונהנים, מרתק, פגז. יס, מעולה, אני אוהב פידבקים, זה כיף לשמוע אתכם, להרגיש אתכם. עכשיו, שיח עגבניות, תראו בעצם איך הוא בנו, אוקיי? יש לנו, שאגב, רוב הצמחים בנויים ככה, יש לו מפרקים. אתם רואים את המפרקים האלה? יש פה מין מקבצים כאלה, שכל פעם, מכל מפרק הזה, יש לנו מכל מקטע שלושה דברים שגדלים פה. יש לנו עלה, יש לנו, יש לזה כל מיני שמות, במקרה הזה אנחנו נקרא לזה חזיר, אוקיי? חזיר או ענף צד, אוקיי? יש לנו כמה כאלה פה, וכל מפרק יוצא בעצם, ממש, אני חתכתי אותו מפה, מכל מפרק יוצא עוד ענף שיכול להיות, להפוך, הוא בעצם כמו שיח עגבניות בפני עצמו, כי הדבר הזה פה הוא כמו סוג של זרע או שורש, אוקיי? ואז בכל מפרק הזה יש גם עמוד תפרחת. אם תסתכלו, בא לי שנסתכל על איזה עמוד תפרחת בתאורה טובה. נראה פרחים של עגבניה. אתה רואה פה פרחים צהובים איפשהו? יש לי כאן, כאן. רואים את זה טוב? כן, מצוין. אני אחזיק. הפרחים האלה של העגבניה, מה שמיוחד בהם, ואני נותן לכם טיפ של מנצחים פה, אתם רוצים שיצא לכם יותר עגבניות, אתם צריכים פעם בכמה ימים לבוא, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה עם האצבע, או יש כאלה מקצוענים שעושים את זה עם מברשת שיניים חשמלית, ככה מאביקים את העגבניה, וזה נותן לכם יותר אחוזים. נכון, קודם ראיתם אשכולות שלמים עם איזה 15 שרי עליהם? זה כי עשיתי טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה על השיח. אני פשוט עובר ומלטף את השיח. עושה ריח נעים לידיים אחר. עכשיו, מכל מפרק הזה יוצא לנו עמוד תפרחת עם פירות, כמו העגבניה הזאת או זאת. תראה לי להראות את הזנים המגניבים האלה. אוקיי. אני אסתכל עליהם רגע. תסתכלו פה על העגבניות המיוחדות מאוד האלה. יש פה דוגמה יפה מאוד, תסתכל על זה. זאת עגבניה, רואים אותה טוב? כן. זאת עגבניית ביף סטייק. אלה המשפחה של העגבניות המסורתיות, המקוריות. זה העגבניה שכשאוכלים אותה, הקליפה שלהם רכה, הן טעימות, הסיסיות שלהם טעם ממש מיוחד. אוקיי, זה, הן קטנות יותר. אלה... עגבניות, תסתכלו, זה ממש עגבניות די דומות, לעגבניות שהן די דומות למה שיש בסופר. תראו איך הן גדלות באשכול, תראו איזה אשכול מסיבי. קשה לדמיין צמח כזה רזה שמוציא פירות. תראו את הגודל הזה, האשכול הזה בגודל של הראש שלי, זה דבר די מטורף. התחלתי להגיד איך שוברים ויוצרים איחורים. כן. כן. אז עכשיו, מאלה, אני לא רוצה כל כך להוריד להם איחורים. אין להם המון פיצולים, כבר איחרתי את כל אלה מלא פעמים. יואו! כן. עכשיו, מפה אני בעצם חתכתי ענף צד. אפשר לקחת עוד אחד לשם ההדגמה. זה? זה הורדתי, זה עלה. הנה, זה נגיד. אוקיי, רגע, תסביר לנו פה. ככה, סתכלו, יצא לנו פה חזיר צד, נכון? בואו ניקח. מה זה חזיר צד? הוא יוצא לנו מפה. עכשיו, יש כמה גישות בגידול עגבניות. אחת הגישות אומרת, איי, תגדל עמוד אחד, כמו זה. תסתכלו, זה עמוד אחד, נכון, ארוך? הוא מגיע מהרצפה, תראו אותו כבר, הוא בגובה של 3 מטר בערך. כן. אוקיי? זה קרה בחודשיים וחצי. מטורף. יש עוד גישות חקלאיות אחרות שאומרות, לא, בואו נשמור, להפך, בואו נשמור את הצמח נמוך. שזה מה שעשיתי פה. להפך, אני קצצתי אותה למעלה דווקא, כדי שהוא יתאבל לרוחב,
נהיה לו גזע, אני לא צריך להדלות אותו. והוא יכול להחזיק משקל של עגבניות, זה פטנט. והנה, יש לו פה פרחים, זה עוד שיטה. יש כל מיני שיטות לגידול של הדבר הזה, והשיטת הדלאי, ובתוך זה יש, השיטות גידול הן גם שיטות הדליה. במקרה הזה, תראו, יש פה חוט, אנחנו עוד רגע גם נלמד את הסוגים של חוטי הדליה, אבל החוט הזה, או במקרה הזה יש לי פה בכלל רשת, אבל כן, אני מלפף חוט סביב הגזע של העגבניה, ומלווה את הגזע שלה, שיעלה למעלה. אתם רואים את זה? אתה עושה, באיזה שלב של הגידול אתה עושה את זה בהתחלה? אני עושה, בוא נמצא עגבניה שעכשיו צריכה את זה, ואנחנו נעשה לה הדליה ביחד, אבל קודם בוא נראה, נגיד, והורדתי לה, כן, חזיר צד בשיטת גידול הזאת, ואני חתכתי אותו, בואו נראה את הזה שרצים לחתוך פה, נגיד את זה. עכשיו, אני ארצה, כשאני חותך כזה דבר, אם יש לי אחד מפותח, אני הכי אשמח שיהיו לי שתי מפרקים. למה? כי כל מפרק הזה הוא האפשרות להרבות אותו. אוקיי? אני חותך. ואז, תראו אותה, איזה, רואים את השערות האלה או שזה רק כן. אני רואה? נורא יפה. עכשיו, אני בעצם, מה אני עושה כדי להרבות אותה? כל נקודה כזאת היא נקודה, היא קצת כמו תא גזע, שעושים שיבוטים. צ'ק. אם הוא יקבל אותות, הוא על הצמח, הוא מקבל אותות של שמש, הוא יוציא מפה ענף ויגדל, ויוציא גם פירות ופרחים. אם אני אשים את זה מתחת לאדמה, בתנאים רטובים, זה יוציא שורשים מפה, וזה יצמח. אני יכול להראות לכם פה שיחים ענקיים כבר מהעונה הזאת, שהם רק ככה. פשוט בא, תוקע את זה בתוך האדמה. איכו. בואו נעשה... עכשיו, כל ה... מה שראית מהצמחים באזור הזה, כן. כולם בתוך מיכלים. בדיוק. כל אלה גדלים במיכלים, בערך בגודל שהראיתי לכם. תסתכלו פה למטה. הם כולם קטנים. בערך כמו הדלי הלבן, ותראו לאיזה גובה הגבניה הזאת מגיעה. ממש. זה מדהים. תראו, זה מדליק. מיכל קטן, זה מיכל די קטן. ככל שהמיכל יהיה יותר גדול, היא עוד יותר תשמח, אבל אפשר לגדל גם ככה, יוצא אחלה פירות מזה. זה על הכיפה. זה לדוגמה שהוא גזע ממש עבה ורציני, הוא במיכל קצת יותר גדול. עכשיו, הדליה? כן. בואו עכשיו ניכנס קצת לנושא של הדליות. בואו אחריי. כמה יפים. אז ככה, אני יודע, נדבר על... פה זה יהיה נחמד. כן, אוקיי. עכשיו ככה, יש לנו בעצם, בנושא הדליות, כמו שאמרתי, של סוגי קרקע, יש אין סוף אפשרויות, אז אני עכשיו גם אדגים לכם פה בחצר דוגמאות לשבע שיטות שונות של הדליה שאני אעשה, משהו כזה, אוקיי? ואני אגיד שבסופו של דבר, מה המטרה של הדליה? וזה נראה לי, בשביל זה חשוב להבין. אני יכול ללמד אתכם טכניקות, אבל הכי חשוב שתבינו את המהות, אז תוכלו להתפרע על זה בעצמכם. מי שעוד איתי פה, שייתן קצת פידבק, יגיד איזה כן. כיף, כזה. מדהים. הסיפור של הדליה הוא להרים את הצמח. מדלים המון דברים בחקלאות, אתם מכירים את זה, גפנים, מדלים, רימונים, מדלים. עגבניות, מלפפונים, קישואים, יש מקומות בעולם שמדלים בהם גם דלעת ומלון, ובונים, שמים את זה על שכחה, מגדלים את זה, ואז כשיוצא דלעת, שמים את זה על משטח. בארץ פחות עושים את זה, כי אומרים, טוב, דלעת כבדה, זה התעסקות, כזה. יש מקומות שכן עושים את זה בהם. גם שועית. גם שועית, בטח שועית. יש זנים, אגב. יש זנים של עגבניות שמדלים, ויש זנים שלא מדלים. יש זנים של מלפפונים שמדלים, ויש זנים שלא, ויש זנים שאפשר או להדלות או לא. זה עניין של החלטה. אחד הדברים שלדוגמה בעגבניות זה פותר, זה שיש פחות מזיקים על עגבניות שהן מודלות. כי העגבניה היא אוהבת, היא פחות אוהבת את הלחות, כמו בחורף. היא לא אוהבת שנוגע לה מלא חרקים מהלמטה, בעלים וכזה. אם מרימים אותה, היא באוויר כמו זאת, אני כבר... כמה שיותר מהר שאפשר, אני אוריד לתעלים התחתונים, אוקיי? אני מוריד אותם, תסתכלו, העלים התחתונים, אגב, אמרתי שלכל עגבניה אצלי יש איזה מזיק, אולי זה, איפה יראו את זה טוב? כאן אצלי ביד. מעולה. אתם יכולים לראות שהעלים התחתונים של עגבניות אצלכם, אתם תראו שיש להם מזיקים, ואנחנו לא צריכים להילחם במזיקים האלה יותר מדי. מה שכן, אנחנו מורידים את העלים הנגועים. זה השיטה שאני הכי ממליץ
יש לנו עגבניה, יש עליה איזה משהו לא נחמד, שנראה לנו קצת ג'יפס, הופ, תפס, חותך, ביי. שחררתי אותה, והעגבניה היא אוהבת את זה, זה לא מפריע לה יותר מדי. עכשיו, אז השיטות הדליה שאני יכול להראות לכם הם ככה. יש לנו קודם את המנהרה שראיתם, אז פה תראו, לא יודע אם רואים את זה כל כך בתאורה, רואים, יש פה מנהרה שיצרתי מעל השביל. למה? כי אני רוצה שהעגבניות שפה יעלו פה, הנה הפסיפלורה כבר התחילה לעלות, והם יעלו פה, עגבניה, ראיתם איזה גודל, תחשבו, אנחנו רק באמצע העונה, עגבניה, אם הייתי רוצה, יכולה לעלות לפה, לרדת באותה עונה שוב, לעלות, לרדת, לעלות. אז זו שיטה שהיא שילוב לכל עגבניה פה, היא קיבלה חוט משלה, אתם רואים? בואו אני אביא איזה חוט ואנחנו נדלה גם. יש לנו שתי סוגים של חוטי הדליה. אחד, חוט הדליה מקצועי, ירוק, גמיש. תסתכלו כמה גמיש. ראו את זה נקרא? כן. מעולה. החוט הדליה הגמיש... אני יכול לקשור אותו על הגזע של העגבניה, אתם תראו את זה עוד רגע, והוא גמיש, אז העגבניה לא נחנקת ממנו. אוקיי? בואו נדגים רגע איך עובדים איתו. רגע, ומה החוט השני? החוט השני, אני נדגים איתו גם, הוא חוט ש... הוא קלאסי. הוא בא, סתכלו באיזה גליל גדול, הוא הרבה יותר זול גם, הוא בא בכמויות גדולות, כזה, אני אקנה כזה, והוא, אני ממליץ עליו, תכלס, אם אתם הולכים להכין רשת, אם אתם הולכים, יש שיטת הדליה הספרדית, אני חושב, שהיא מבוססת על... פסים. פסים לרוחב, יוצרים קיר של פסים, ואז העגבניות שוזרים אותם בתוך הקיר הזה. שזה אחלה שיטה, היא עובדת, יש תרבויות שלמות שעושות ככה, אבל אני אראה לכם רגע איך, נגיד, לוקחים את השיח הגווניות הזה, שאין לו הדליה, אוקיי? אני בא, קושר את זה למשהו בגובה. קודם כל קושרים למעלה? קודם כל למעלה קושרים? כן, קודם כל אנחנו קושרים את זה למעלה, למשהו גבוה, ובשביל זה לפעמים נצטרך לבנות קונסטרוקציה כלשהי. מבמבוק, משהו, עוד רגע אני אראה לכם משהו יצירתי באמת, כזה. אני לוקח, נגיד פה, את הנקודה הזאת, בוא נקשור אפילו לשתיים, שיהיה חזק. קושר לעצמו. זאת אומרת, שנחמד בחוט הזה, אני יורד איתו לגובה שאני רוצה להגיע אליו. אוקיי? חותך פה, איזה כיף זה החוט הזה. טק, נחתך. עושה ליפופים. אני בא, את הליפופים אני יכול לעשות או לפני או אחרי, במקרה הזה סבבה, נעשה נגיד לפני. מלפף סביבה קצת, מגיע לנקודה נמוכה, ועושה קשר פה על הגזע. בוא תתקרב, תראה את הקשר. אתם רואים? אני ממש עשיתי קשר על הגזע, אני אעשה אותו אפילו כפול, אבל זה רק עם החוט הזה, אני עושה את הקשר. ואם אני עושה אותו עם החוט השחור, אני אעשה קשר רפוי יותר. כי זה לא חייב להיות כזה עדוק על העגבניה, אני רק רוצה להוביל אותה. ואז יש לי את זה כל פעם, ואני אדגים לכם מה קורה כשהעגבניה גדלה קצת יותר, נגיד פה, היא גדלה, והרבה זמן לא ליפפתי אותה. מה זה הרבה זמן? 3 ימים היא גדלה את הגובה הזה. די מדהים. ואז אני בא, אני יכול לקחת את העגבניה, למשוך אותה, להכניס אותה מתחת, ואז אני מלפף אותה ככה. זאת שיטה הדליה אחת. שיטת הדליה אחת ממש נחמדה. עכשיו אני אגיד שאני אעשה פה כל מיני ניסויים. יש כאלה שאומרים, חייבים להוריד את כל החזירי צד לעגבניות. אני אומר, זאת אפשרות אחת, כי יש שיטות אחרות שאומרות לא, אפשר לא לגזום כל הזמן. נגיד פה, בשורה הזאת, לא עשיתי בכלל גיזומי צד. שם, מה שהראיתי לכם, עשיתי בהכל גיזומי צד, וזה הכל עמוד אחד. הם נשתלו בהפרשים, בגלל זה עוד אין את הפירות, ויש לי אולי... אלה סנים מיוחדים של עגבניות סקולות ועגבניות שחורות שקיבלתי מאיזה חבר, הוא משביח אותם כבר. אוקיי. זה... בואו עוד מעט אנחנו עוברים לרמות אחרות של התשובות. אני רוצה להגיד שיש לנו 40 שאלות. מה יש לנו? זה 40 שאלות. 40 שאלות? 40 שאלות, וואו. אז נראה לי שהדבר האחרון שנדבר עליו, יש לי נושא אחרון, אנחנו פה איזה שעה ו... כן? כבר דיברנו שעה? כן. אז נדלג על הלים של קיץ? כן. נדלג על הלים של קיץ.
למרות שזה נחמד. שלושה צמחים. אוקיי, דבר על אימצ'י קיץ ועד שאלות תשובות, אבל בקצר. אוקיי. פשוט אספר לכם על שלושה צמחים מגניבים שכדאי לכם להחזיק בגינה, שהם עלים של קיץ. יש, מישהו אומר יש, איזה כיף שממשיכים. יש. אוקיי, קודם כל, זה צמח ממש מיוחד. נלך עוד לשם. שנקרא תרד מלאבר. אוקיי, זה זן של תרד, מדליק, בשרני, אתם רואים אותו, כזה. הוא מאוד טעים בבישול, אפשר גם לאכול אותו ככה. קצת מלוח, טיפה רירי נחמד כזה. והוא, מה מיוחד בו? הוא גם להגליה. עכשיו, מה הפטנט בו? הוא אוהב לגדול בצל חלקי. תסתכלו, הוא גדל פה מתחת לעץ רימון. איזה שימוש מדהים בשטח. אני יכול לגדל פה את כל הירוקים שלי של הקיץ מתחת לעץ רימון, כי הם יותר עדינים קצת. אני יכול לגדל אותו גם בשמש, עלים קטעים יותר. נקס. הבא, הקומפרי. דיברנו עליו פעם. נכון, דיברנו עליו קצת פעם. הוא צמח מדהים, יש לו שורשים בעומק 15 מטר, הוא מחזיק שנים בגינה. הוא מדהים, הוא בריא, הוא יפה, בשרני, והוא עושה מאוד טוב לאדמה סביבו. הוא טוב לאקוסיסטם מאוד, הם רוצים אותו בגינה, וסתכלו, הוא גדל פה בצל כמעט מלא. כן, מבשלים, לא טעים ככה. עוד אחד. המלוח. ולמטה? המלוח, כשמו כן הוא, מלוח. ממש מלוח. מלוח, אפשר לייבש אותו, לטחון אותו ולעשות ממנו מלח צמחי שאתם מפזרים על, במקום מלח בבית. אפשר לבשל אותו, חביתות, עניינים, אחלה דבר. טוב, האמת יש לי עוד שתי ירוקים של קיץ. נעשה עוד אחד? יאללה. ברוכים הבאים למקדש. זה תרד ניו זילנדי. גם צמח מאוד מיוחד. זה עוד סוג של תרד קשוח, הוא גדל כל השנה, גם בחורף וגם בקיץ. הוא מתפשט בטירוף, זה משתיל קטן פה, הוא כבר עשה לי פה ענפים על הכל, ונבט פה וצמח פה. נורא נורא יפה. וואי, הוא טעים. חזק. ונראה לי נחזור לשולחן בשביל השאלות ותשובות פשוט. כן. ושם יש לי עוד איזה אחד אחרון. והדבר הקסום הזה. מה זה? זה עץ מורינגה. אה, וואו. עץ מורינגה, העלים שלו. יש בהם יותר ויטמין C מבכל צמח אחר בעולם. עלה של קיץ, סלטים, שייקים, מייבשים, תוכנים. מוסיפים לכל דבר, יש בו איזו חריפות כזאת. זהו. יפה. אני דיברתי כנראה מספיק. בזמן זה? או, מים. מים. עכשיו אנחנו עוברים לשאלות ותשובות ושמחה וחגיגות. אולי לפני זה אני אגיד על התרומה וההרצאות הבאות. כן. אז קודם כל אני אגיד שאנחנו עושים את עמותת ונתת בהתנדבות ובשמחה. עושים את כל הפרויקט הזה, ואתם מוזמנים, שי עכשיו ישים את הטלפון של העמותה, אתם מוזמנים לתרום כל סכום שאתם רוצים כתמורה ללייב הזה, כדי לקדם את פרויקט עירייר, את המיזם שלנו, שימו כל סכום שאתם מרגישים לנכון, מה שאתם מרגישים שטוב, תרומה, שי שם את הטלפון בביט, אפשר בעברה בנקאית, אפשר גם באשראי, שי שם לינקים בהכל, וזה יגיע אליכם גם למייל, זה מדהים, זה עוזר לנו בטירוף לקדם את המיזם הזה, ואת כל שאר המיזמים שאנחנו עושים, לעשות את העולם ירוק טוב וקהילתי. דבר השני הוא שעוד חודש בדיוק אנחנו ניפגש לעוד סשן כזה, אתם מוזמנים כבר לרשום את זה ביומן, שי כותב את התאריך, עוד חודש מהיום, ועוד שבועיים מהיום, יש לנו את הרצאת עירייר, שהיא מצגת, היא להראות דוגמאות מהעולם, היא מדליקה. הרצאת חזון. הרצאת החזון, היא עוזרת לנו לקבל השראה, היא נותנת לנו רעיונות למיזמים אולי שאנחנו רוצים לעשות, לשיתופי פעולה, סתם להתרגש, ו... גידול ירקות, אני רואה שזה בעשירי לשביעי. עשירי לשביעי הבא, שזה בפעם הבא. הבנתי. טוב, אנחנו נראה. יכול להיות שתיוולד לי בת, ואז אני אהיה בחופשת לידה, ואז זה לא יקרה. אבל אנחנו נעדכן אתכם.
אני עומד להיות אבא שוב. אז כמו שאמרנו, תרומה... בעיר יער הבא, זה ב-20 לשישי. כן. תרומה, הרצאה בעוד חודש, הרצאה בעוד שבועיים. ב-20 לשישי? כן. מה שכתוב שם? כן. ועכשיו אנחנו עוברים לסשן שאלות ותשובות, אחרי שאתם מוזמנים לשמוח, לחגוג, להגיד איזה כיף. מאחלים לך מזל טוב. יש, תודה רבה. מעניין אם אנשים היו רוצים להגיע לקורס פרונטלי בעתיד. כן, אתם מוזמנים, אנחנו גם בונים עכשיו, מתחילים לחשוב על לבנות מערך של סדנאות פיזיות, ללמוד את התחום הזה. אם אתם בעניין, תכתבו, כן, אנחנו בעניין, ואז זה ייתן לנו מוטיבציה לעשות את זה, ולקדם את הנושא הזה. כן בעניין, כן בעניין. מדהים. אוקיי. בוא נתחיל עם שאלות ששי מעביר אלינו. שי, תבחר לנו שאלות מוצלחות, בבקשה. אוקיי. ונעשה עכשיו איזה... אז ככה, אופרי, נוכל גם בעתיד? רגע, לא שומעים אותך כל כך טוב? לא שמענו אותך, שי. קונפרי, יגדל גם בעציץ? לגמרי, יגדל בעציץ, יגדל מעולה בעציץ. הוא מאוד אוהב לגדול ליד עוד צמחים, ליד עץ, ליד עוד שיחים, הוא צמח חבר כזה. הוא עושה להם ממש טוב. אביב, אני כזה רץ על השאלות, שאלות קצרות, תשובות קצרות. עגבניות, באיזה חודש מתחילים לשתול? באיזה חודש מתחילים לשתול עגבניות? אם יש לכם חממה כל השנה, אם אתם מגדלים את זה באדמה, זה ממש תלוי, תנו להם צ'אנס, צמחים לא קרו, מה כתבו עליהם בוויקיפדיה, הם עושים מה שבא להם, יש לי עגבניות ששרדו אצלי כל החורף גם, וכבר שנה שנייה ושלישית, בגדול, סוף החורף, פברואר, מרץ, כבר בפברואר כבר מנביטים אפשר, להמשיך, אפשר עכשיו, אפשר עד סוף הקיץ, בסתיו, עגבניות הן צמח מאוד על הכיפק, כשחם הן מוציאות יותר פרי. בחורף יש לי עגבניות שהן פשוט צומחות, מתפתחות עם גזע, עם עלים. אתה יכול לחזור שוב על סוג החבל הגמיש, והיכן קונים אותו? מה? סוג החבל הגמיש, והיכן קונים אותו? יש בעיה, בדיוק התבאסתי עם חגי, אני מחפש אותו כבר מלא זמן את החוט הזה, או בעומר השקיה, או בחנות הגרעין, תחפשו. אני בינתיים כבר איזה חודש לא מוצא והוא נגמר לי, וזה הצלחתי לגרד מאחת החנויות איזה 3 מטר, בגדול משם, אבל זה בסדר לעבוד עם השחור גם, אני עובד עם השחור כשאין לי את הירוק. איפה משיגים את הקומפרי והטרד? הקומפרי יש במשתלת יער המאכל קדרון, ביער המאכל קדרון. אנחנו נשים טלפון, זה משתלה מיוחדת של יערות מאכל ושל התרבות האקולוגית, הם ממש מיוחדים, מדהימים, מאוד ממליץ לקפוץ לשם, יש להם קומפרי, ואם תכתבו, אולי תמצאו עוד משתלות, תכתבו קומפרי בגוגל עברית, ואולי תגלו עוד אפשרויות. דניאלה שואלת, מה קורה לקראת החורף ובחורף עצמו עם העגבניות, החור לא הורג אותם? חלק מהעגבניות מסיימות החיים שלהם בחורף, רובן, נהיות פחות יצרניות בחורף, ואז בדרך כלל פשוט מורידים אותן, כי רוצים לפנות מקום לירקות חורף. בקורנים משאירים זה גם נשאר לשנה אחרי? בתנאים מסוימים וספציפיים, הייתה לי עגבניה ששרדה לי איזה 2.5 שנים. היא הצליחה, זה עובד, אבל אני אגיד שאין מה, איך אומרים, אפשר non-attachment, אני ממליץ לשחרר בחורף בדרך כלל, אם כן יש לכם חממה, בחממה עגבניה יכולה להיות 7, 8, 9 שנים בכיף, להפוך להיות עץ של ממש. הסיבה שהיא לא ממשיכה פה לנצח היא, תכלס כי התנאים פה משתנים, יש קיץ וחורף. אביב. כן? תהלי מבקשת, אם תוכל להתייחס, לכמה להשקות עגבניות? כמה צריך להשקות אותן? זו שאלה מדהימה, תודה רבה רבה על השאלה הזאת. אז כמו שאמרתי על אין סוף הסוגי מצעים, אז בהתאם אליהם ההשקיה. בעצם תחשבו על לגדל עגבניות במערכת הידרופונית, מגדלים את זה על מים. זה אומר שכל הזמן יש לעגבנייה מים. אבל אם אנחנו מגדלים, נגיד בקרקע חולית כמו שלי,
אפשר להשקוט המון, ולא יקרה לעגבניה יותר מדי. למה? כי המים זורמים. איפה הבעיה מתחילה בעגבניות? כשהמים עומדים. ואז נהיה ריקבון לשורשים, ואז נהיה מחלות בשורשים, ואז העגבניה הולכת כפות. אז נגיד אם האדמה שלכם היא מהאדמות השחורות, אוקיי, הכבדות, שניות בוץ עם הרבה חרסית והן מחזיקות מים, אלה אדמות שמשקים בהן פחות. אבל אני אגיד שוב, ואני אסייג את עצמי תמיד, כי פשוט צריך להסתכל על העגבניה ומה טוב לה, בגדול. אני קיבלתי עצה מזה, והוא אמר זה ככה, והעצה הזאת ככה, ואז עשיתי את זה וראיתי שאם יש מעט מדי השקיה, מתחיל כל מיני מחלות בפירות. ועשיתי יותר השקיה, אני משחק עם זה, תחקרו. נראה לי שהדבר המרכזי, המסר גם הכי גדול בכלליות מהלייב הזה, זה תהפכו לחוקרים עצמאים של הגינות והצמחים שלכם. תפכו איתם יחסים אישיים. לא כל שיח עגבניות הוא שיח עגבניות אחר. יש סיכוי שהשיח שאצלכם הזה יאהב יותר מים מהשני. אז תשחקו. איפה אפשר לקנות קנה סוכר כדי לגדל? יש במשתלת ירוק בבני ציון, ירוק משתלה אורגנית בבני ציון, מתן הגנן. יש אצלי קצת שתילים שאני יכול למכור, אבל לא הרבה. גם מאיה אומרת שאפשר לקחת ממנו. אפשר למצוא שכן, אבל תסתכלו על ההרצאה הראשונה המוקלטת, הווידאו שם קצת מעצבן, אבל יש שם ממש הסבר על איך לוקחים מקנה סוכר אחד, חותכים חתיכה ושמים אצלכם וזה יגדל. אז ברוב השכונות בארץ יש איזה מישהו אחד משוגע לדבר שיש לו כבר קנה סוכר, לכו דברו איתו ותארגנו לעצמכם חתיכה של הגזע, מכניסים לאדמה וזה גדל. אביב, כן? מישהו ישמח לדעת עד כמה אפשר לגדל ירקות כמו עגבניות ומלפפונים, ללא גינה ומרפסת, האם בתוך בית תקבל שמש חלקית, זה אפשרי. לא שמעתי. האם אפשר לגדל ירקות למיניהם בשמש חלקית בתוך הבית? לפי מה שהבנתי. כן, כן. כן, אבל לא בכל סיטואציה. כמו שאמרתי קודם, זה ממש תלוי ושווה לנסות. פשוט שווה לנסות, הרי לצורך העניין גידול חממה הוא בדיוק זה. גידול חממה הוא בשמש חלקית בדרך כלל, יש עליו איזה כמו חלון, הבעיה שיכולה להיות בתוך בית זה שנגיד הרבה פעמים יעשו מזגן, ואז יהיה קר לעגבניות וכל מיני כאלה, והם לא ישמחו. אבל שווה לנסות, זה גם תלוי בגודל המאכל בתוך הבית, אבל אפשר לגמרי, ראיתי אנשים שמגדלים בתוך הבית מלא סוגים של ירקות ואוכל. לגבי הדברה בפירות, איך ניתן להכין? לגבי מה? הדברה, איך ניתן להכין מלכודות נגד זבוב פירות בבית? נגד? זבוב פירות בבית. יש מלכודות לקנות פשוט. יש רשת ששמים על הפירות, נגיד זבוב הפירות, זה, בגלל זה שמים שקיות על רימונים, כדי שהרימונים לא יקבלו. אז שמים שקית על כל פרי, או יש כאלה ששמים שקית על האשכול ענבים, או שיש כאלה ששמים רשת על כל העץ. זאת גם אפשרות. להכין מלכודת לבד בבית, אני בעיקר שולח אתכם לעשות גוגל, ובטח מישהו המציא את זה ביוטיוב, ויסביר לכם איך עושים את זה לבד. מעולה. בטח לא מסובך. שאלה בגידול במרפסות. אני מבין שאפשר לשתול בכל אחד שתיל, יש לו סקים של 20 ליטר, והוא מבין שאפשר לשתול בכל אחד שתיל בודד של עגבניה או פלפל. האם יש דרך לגדל באופן צפוף יותר? אוקיי, כמה שתילים של עגבניות בתוך מיכל אחד, אפשרי? כן, אפשר הרבה יותר ממה שכתוב בספרים. המאבק הוא בדרך כלל לא על שורשים, המאבק הוא בדרך כלל על שמש. אז לדוגמה, אני שתלתי פה מאוד צפוף את העגבניות, כמו שאתם רואים בערוגה הזאת, אבל אני מעלה אותם ומולכות אחד מעל השנייה עם השמש ומשחק עם זה. אני אגיד שבמרפסת שלי שמתי 3 תילוני עגבניות, תימין ומנטה במיכל קטן אחד. הבנתי. במקרה הזה, מה שאני יכול להגיד זה שהמנטה באיזשהו שלב תעשה את מה שננה עושה, היא כן תגמור את המקום לשורשים ויהיה קשה, אבל לשנה עד, אחת. עד ש... אפשר לגדל הרבה ביחד במיכל אחד. אגב, תנסו. תנסה את המקסימום, תראה מה יקרה. מה יקרה וורסט קייס, תוריד את האלה שזה יותר מדי, ויהיה בסדר. גם זה לא כל כך יקר, השתילונים האלה. גם הזרעים, עזבו, אני... תקחו עגבניה,
עשיתי את זה בהרצאה הקודמת, שחטנו עגבניה, יצא לי איזה 20 נבטים משם, פיזרתי אותם במקומות בגינה, נותן להם צ'אנס, אני נותן צ'אנס להם לגדול אחד מתחת, בתוך, מסביב, אני אוהב לראות מה צמחים מסוגלים ומה הם עושים, אז אני נותן להם צ'אנס, אני אוהב לשכוח מכל מה שכתוב עליהם, ולנסות לראות מה יקרה. ואז אני מגלה דברים חדשים ומדליקים. האם כדרורונאים, או בסוגריים, אורי כדורי, הם בעייתיים לשתילים בגינת ירק? האורי כדורים הם הדבר הכי טוב בגן ירק. הם מייצרים אדמה, הם מייצרים לכם את הקומפוסט, הם מייצרים לכם את כל הדברים הכי טובים לגינה. יש אנשים שמביאים במיוחד אותם ממקומות אחרים כדי שיעשו להם טוב את הגינה. והם חמודים מאוד. הם ממש חמודים. וילדים מתים עליהם. כן, אבל הם כבר לא עושים את הכדור. נראה לי זה אולי בארצות אחרות הם הופכים לכדור. לא, כשהיינו קטנים, היה אורי כדורי. אצלי הם היו הופכים לכדור בילדות, אבל עכשיו אצלי הם לא הופכים לכדור, ניסיתי. אוי. בסדר. עוד שאלות? כן, מה היתרונות? האם תוכל להסביר מה זה שיטת no dig? לגידול ומה היתרונות? אוקיי, שיטת no till היא מה שדיברתי עליו קודם, על זה שאפשר לגדל פשוט בקומפוסט. אני אשים לכם הפנייה לבן אדם שהוא המורה לשיטה היום בעולם. השיטה מבוססת, השאלה הייתה מה זה no till. השיטה מבוססת על העיקרון שאנחנו לא מתחכים את האדמה אף פעם. אנחנו לא מכניסים כלשון והופכים כמו בחקלאות, אלא אנחנו כל שנה או כל עונה מוסיפים שכבת קומפוסט על האדמה, משקים אותה קצת, ואז שוטלים בתוכה, ואז הצמחים לבד פותחים את האדמה למטה ועושים לה טוב. היתרון של השיטה הזאת זה שזה עשירית מאנרגיית העבודה. הרבה פחות עבודה קשה בלפתוח ולהדור ולהפוך. עוד יתרונות אקולוגיים זה שהאדמה יותר בריאה, האדמה לא אוהבת שהופכים אותה. זה גם מונע, זה עושה הרבה פחות הסביעה, כי אנחנו לא מעלים כל הזמן את הזרעים של העשבים שאנחנו לא מעוניינים בהם מלמטה, למרות שזה עולם שלם, אני אוהב עשבים ואני עובד איתם ומשלב אותם בגינה, אבל בגדול, טוב, יש מלא יתרונות לנוטיל, אני עושה את זה כאן בכל מיני מובנים, הגינה שלי, אפשר להגיד שרובה נוטיל, רוב מה שאתם רואים פה אני לא מתחך כבר, תיחכתי רק כשעברתי לפה פעם אחת, ולא חייבים בכלל. במיוחד לא בקרקע חולית, במיוחד, אבל בכלל לא חייבים. האם להוסיף פחן באופן ישיר לאדמה טוב לכל צמח? כן, לגמרי. אני ממליץ למצוא דרך, יש דבר שנקרא פחם, יש פחם ויש ביוצ'אר, שביוצ'אר זה בעצם פחם שכבר הוא התמלא בחומרי הזנה ונוטריאנטים. אני ממליץ להשרות את זה בתוך מים, מלוכלכים, עם קצת קומפוסט, אולי לעשות לזה פיפי קצת, כזה להרבב את זה, לתת לזה קצת זמן לשבת, ואז להכניס את זה לאדמה, אז בכלל שיחקתם אותה. אבל כן, אפשר לשלב פשוט פחם לתוך האדמה, זה מעולה. אני עושה את זה ואני רואה שהתוצאות אדירות. שלי שואלת, בחורף יש המון חשופיות וחלזונות, והם אוכלים את כל הצמחים, מה עושים? מלח. זה שאלה כואבת, חלזונות וחשופיות, נושא כאוב, אני מתייחס אליהם כמו כל המזיקים אצלי, אני פשוט נותן להם להיות, אני מסתדר עם זה. יש אנשים שאוספים את כולם, שמים אותם בדלי ולוקחים אותם רחוק. יש אנשים שאוספים את כולם בדלי והם צרפתים והם אוכלים אותם. את החשופיות לא. הם מביאים קיפודים. הם לא מושכים קיפודים? לא יודע, אצלי יש מלא קיפודים, אני לא יודע אם קיפודים מה הם אוכלים. קיפודים אוכלים מחצופיות. באמת? נראה לי. לא נראה לי. מישהו כתב כאן עכשיו. באמת? הם אוכלים, כן. הם אוכלים חזונות, כן. אוקיי, כן. אז מדהים, אז חבר'ה, אז לי יש להקה של איזה 10 קיפודים בחצר. בכלל אני מזמין אתכם, ממליץ לכם מין לבקש או להביע משאלה, להזמין כל מיני חיות לגינה. יש לי קמטן, שזה מין לטעה שנראית כמו נחש, והיא מבריחה נחשים אחרים. אז היא נגיד אוכלת עכברים, אוכלת כאלה, אוכלת זה, יש לי זיקיות. כן. בהקשר לקמטן, סתם, זה לא קשור לקמטן. האם פולי קפה טובים לאדמה, ואם כן, איך להשתמש? כן, קפה משומש, שכבר שתיתם, קפה שחור. תפזרו באדמה, זה מלא בחנקן, זה טוב לאדמה. לא בריכוז גבוה על מקום אחד.
כן, פשוט אל, כאילו, אל תעשו עציץ רק מקפה ותשתלו בו, אבל תפזרו את זה על כל הגינה, זה פצצה. זה כמו קומפוסט, זה דשן טוב. האם עלי אקליפטוס יכולים להוות חיפוי טוב? כן. תשקו אותם, תדאגו שזה יהיה כזה עלי אקליפטוס, תנו להם מים עליהם, תשפריצו עליהם מים באופן כל כמה זמן, וזה יהיה טוב. במצב יבש מדי, כל מערכת היא נהיית קצת מדברית כזאת, אבל אם אתם רוצים למנוע נביטה, עלי אקליפטוס הם מעולים בזה, והם גם לא עושים משהו רע לאדמה בתכלס בטווח הארוך. אני עובד עם אקליפטוס. עוד משהו כאילו לקראת זה? כן, אני רוצה בינתיים בין השאלות להזכיר לכם, דבר ראשון, אתם מוזמנים לתרום לפרויקט שלנו, לטלפון, לאשראי, בביט. מה הפרויקט שלנו? להעברה, לפרויקט של עמותת ונתתה, שאנחנו עושים את ההרצאות האלה, אנחנו עושים את ההרצאות עם המצגות, אנחנו מלווים פרויקטים בכל הארץ, רשויות, ארגונים, חברות הייטק, חברות עסקיות, באיך להפוך לירוקים יותר, באיך לנטוע יותר עצים על גגות, על מרפסות, באדמה. אנחנו עובדים עם רשויות, עם מערכות חינוך, עם מגמות מקצועיות, להכשיר גננים. מזמינים גם. אנחנו מזמינים אנשים להיות איתנו בקשר לשיתופי פעולה, ליצור את החיבורים האלה, נוצרים לנו בחודשים האחרונים, במיוחד עם הקורונה, פשוט שיתופי פעולה מטורפים, מטורפים, עם כל מיני גופים, על הכיפה. אז אתם מוזמנים לתרום, ועוד חודש יש את ההרצאה הבאה, כמו זאת, עוד שבועיים יש הרצאה עם מצגת של החזון. על מה? שאנחנו הולכים לדבר על פטריות, על הכוח שלהם בעולם, ועל איך אנחנו יכולים ללמוד מפטריות, איך לבנות את המערכות שלנו, איך לעצב את הכלכלה שלנו, של החיים שלנו האישיים והאקולוגיים הגדולים. בום, עוד שאלות, דברו אליי. רואים שחצופיות עוברות שימורי בירה. או משהו כזה. אוהבות? כן. מה זה אומר? נכון, שמעתי ששמים להם צלחת עם בירה, וכל החשופיות באות לשם. כן. ואז ככה מרכזים אותם, שמעתי על זה. עובד. יש מלא פטנטים. אגב, כנסו, יש לנו קבוצת פייסבוק, נקראת קהילת עיר יער, ושם יש מלא סיפורים ודיונים ושאלות כאלה, ועונים אחד לשני, זה מדליק. כאילו, תענו גם אחד לשני אתם. בדיוק. כי אני כבר רואה פה ש... יש אחלה תשובות מאנשים, ובפייסבוק זה נשמר, פה בזום, זה קצת נעלם בין העניינים. כן, גו. אגב, אנחנו משדרים גם לפייסבוק במקביל, נכון? כן. עלים צהובים בעגבניות, מה הסיבה? כל השיח או רק קצת? בוא נגיד שאני אנחש שרק קצת. בדרך כלל העלים הנמוכים בשיח עגבניות, הם נהיים צהובים, ואז או שהשיח מוותר עליהם לבד, או שאנחנו עוזרים לו לוותר על זה. יכול להראות לכם פה שיח ותיק יותר, שהוא בן חצי שנה, שכבר הוא לבד, כל העלים הנמוכים שלו הצהיבו ומתו. אוקיי, זה פשוט משהו שקורה, ואנחנו יכולים לעזור להוריד את העלים הצהובים יותר. עם כל השיח, זה כבר דיון בפני עצמו, ונעמיק בשאלה הזאת בפייסבוק. טוב. עוד שאלה אחרונה? שאלה אחרונה נראה לי. טוב, שאלה אחרונה, שאלה אחרונה. כי לך כואב את היד כבר? חצובה. אוקיי, עוד איזו שאלה קטנה על עגבניות. יאללה. יש כאלה שאומרים לא להשקות כמעט, כי אז העגבניות מתוקות יותר. יש בזה אמת לדעתך? כי אז העגבניות מה? כי אם משקים קצת, העגבניות מתוקות יותר, כי זה מרוכז יותר. יש סיפור כזה בעצי פרי, אני לא מכיר שום דבר על זה בעגבניות. בעצי פרי, נגיד בזיתים, לא משקים בעונה של הפירות, בכלל. וואלה, מגניב. כן. בכל מיני עצים שהם... רוצים לרכז את הטעם. כן, זה נהיה מרוכז יותר. אני לא מכיר את זה בעגבניות. נשמח לדעת, נשמח לשמוע. היה כיף איתכם, אתם מדהימים. איזה תגובות מדהימות ואיזה קהילה. אתם מוזמנים להמשיך לעשות הגינות שלכם ולהיות איתנו בקשר ולשאול שאלות. ואנחנו גם, אגב, מלווים אנשים בגינות שלהם. אני מסתובב ומתחזה גינות יחד עם אנשים, ומקים גינות כאלה יחד עם אנשים. עושה לכם גגות ירוקים, מרפסות ירוקות, חצרות ירוקות, מוזמנים להזמין, להתייעץ, לשאול. שבת שלום. שבת שלום לכולנו. מוזמנים לתרום בטלפון ששי שם ובאשראי. תודה לך, גיא. תודה לשי. איזה צוות מדהים. תודה לאודי. תודה לכל קהילת אקוטופיה. ועמותת ונתתה. צ'או. ביי ביי. ביי.